messed up tonight. I lost another fight. Lost to myself, but I'll just start again. I keep falling down, I keep on hitting the ground, but I always get up now to see what's next. Birds don't just fly, they fall down and get up. Nobody learns without getting. My dad took a fucking Yoda. No, I won't leave. I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. I won't give up. No, I won't give in till I reach the end. Then I'll start again. No, I won't leave. I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. Try everything. Try everything. Try everything. Look how far you've come. You filled your heart with love. Baby, you've done enough. Take a deep breath. Don't beat yourself up. No need to run so fast. Sometimes we come last, but we did our best. אלמוש, טעים לך? שי, טעים לך? נעים לך? איזה יום הולדת כיפי. יום הולדת מושלם. מושלם. כל הכבוד. בדרך איזה התארגנות פסיכית. I wanna try even though I could fail. I won't give up. No, I won't give in. אילנו? הייתי יפה יום. יום, מאמן. כשאישה הייתה קטנה, היא הייתה קוראת לה פיפייה. פיפייה. I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. למי יש יום הולדת? למי יש יום הולדת? למי יש יום הולדת? של השי! אלמוש, את מורידה? איזה יופי! מה יושיס? תראי לנו, תראי לנו. נשיקה לאמא. Try everything. Try everything. הולך תיקח גם אותה. Try everything. שייקה לא מוותרת! כל הכבוד, איזה גדולה! Try everything. אין עליו הזה! אוקיי, בוא נעשה כאילו. תמי עכשיו, אני אוהב אותך ואני אוהב אותך ואת אחות טובה, אתה מזל טוב, אני אוהב אותך מאוד ויחזרו כל החטופים ואני אוהבת שי. תתחבקו, חיבוק, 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 חיבוק. יותר למה אתה שומע שי? יותר עם המיקרופון. מאוד מאוד. עוד מאוד. הרבה מאוד. אני שמח ואני אוהב אותך. שכולם אוהבים אותך. תודה שנולדת במשפחה הזאתי ושיהיה לך המון מזל טוב. אני מביא חיבוק, נישוק. אני אוהבת אותך. מזל טוב, הרבה
ושיהיה לך מזל טוב, חיבוק, חיבוק. מאוד. אוי, איזה חמודות. שי, מה את רוצה לאחל לעצמך ביום הולדת? אנחנו איתך לאורך כל הדרך, תמיד איתך, באהבה. נשיקות ממי. מתוקה יפה. מזל טוב. את אור במשפחה הזאת, אז תמשיכי להיות בדיוק כמו עכשיו, ותגדלי ותעשי את מה שאת אוהבת, וכל המשפחה מאוד אוהבת אותך כמו מאחוריי. אנחנו כל כך אוהבים אותך, ואנחנו מבלים ביחד, כל כך כיף לנו. עמידה שלך מאוד. מלא. תעבירי לנו את הקיץ. 95. ואיך את מלמדת את כולם לעשות דברים? תמיד חלמתי שתהיה לי בת. את המתנה הכי גדולה שקיבלתי בחיים. את חלק בלתי נפרד ממנו ומאבא. ואני רוצה להגיד לך תודה. תודה על האושר שאת מכניסה לנו הביתה. ותודה על הצחוקים. אין דבר יותר טוב ממך. ומה שאני הכי אוהבת זה שאת מעלה לאבא תמיד חיוך על הפרצוף. רוצה להיות איתך בכל חגיגה בחיים שלך. אין עליכן. זה הכי מרגש אותי פאפה בבי